עכביש. העכביש מגן על עצמו. מרים רגליים, זז לאחור. מרים רגליים, זז לאחור. חרק. החרק מנקה את פניו. מנגב ומלקק. מנגב ומלקק. זחל. הזחל זוחל לאט. חוצה לאט את המסך. ציקדה. הציקדות מטפסות במעלה העץ. החום מהיר מזה המכונף. תולעת. התולעים מתפתלות. מתפתלות, מתפתלות, ושוב מתפתלות. העכביש מגן על עצמו. החרק מנקה את פניו. הזחל זוחל לאט. הציקדות מטפסות במעלה העץ. התולעים מתפתלות.